את חושבת שאני אוכל להתחתן איתו? ברור. נכין שמלה לבנה. אנחנו נהיה הכי יפים, נכון? אל תספרי לאף אחד. אני לא רוצה שתתעסק עם חגית. מה? אני מבקשת ממך, תיכנסי לאוטו עכשיו. את לא כל הזמן צריכה גרה כל הזמן. די, כבר גדולה, כמה זמן תוכלי לשמור עליה? אני לא אשים אותה במוסד. זה היום. תבואי, נכון? מה היום? מה היום? די כבר! חתונה מנייר, בהקרנת בכורה, בקרוב, ביס קולנוע ישראלי.